לילה טוב לקרין. היא מנהלת משאבי אנוש בסטארט-אפ בשם 6over6. אהלן קרין. ערב טוב גיא. ערב אור. אז ספרי לנו ככה מה החברה עושה בעצם. חברה מפתחת אפליקציה לביצוע בדיקות ראייה. אם היום אנחנו הולכים לאופטומטריסט כדי לקבל מרשם למשקפיים, יש לא מעט אנשים בעולם שאין להם את האפשרות הזו, אין להם מספיק אופטומטריסטים כדי ללכת אליהם. מדינות שאנחנו מדברים עליהם, לכולם יש סמארטפון, אנחנו בעצם רוצים להביא את האופטומטריסט לסמארטפון. זאת אומרת, שיעשו את הבדיקה הזאת באופן עצמי בבית. מה התפקיד שלך בחברה? אני מנהלת משאבי אנוש בחברה. מנהלת משאבי אנוש בעצם אחראית על כל המשאב האנושי בחברה, החל מהכניסה של אותו אדם לחברה, לגייס את הבן אדם הנכון לחברה, ולאורך כל החיים שלו בעצם בחברה. מה זה אומר לעשות את התפקיד הזה דווקא בסטארט-אפ ולא בחברה אחרת? מה שקורה זה בסטארט-אפ התפקיד הוא הרבה יותר רוחבי. אם בחברה גדולה יש אדם לכל דבר, אם זה אדם שבעצם יש מגייסת ויש מנהלת רווחה ויש מנהלת מישהי שאחראית על השימור עובדים. בסטארט-אפ זה אחד תמיד. בדיוק. בסטארט-אפ זה מישהי אחת שאחראית על כל הדברים האלו. מצד אחד זה יותר עבודה, מצד שני זה יותר מגוון, אני חושב, זה יותר מעניין, לא? לגמרי. איך הגעת לתפקיד הזה? את התואר שלי עשיתי בהתמחות במשאבי אנוש. לאחר מכן ידעתי שאני רוצה להיכנס לתחום ההייטק. נכנסתי לחברת השמה, לקבוצת נישה. היא חברת השמה בין הגדולות בארץ לגיוס והשמה. בנישה יש המון תחומים. יש את תחום ההייטק, תחום הביוטק, קלינטק, המון מגוון רחב. בעצם כל התחומים פתוחים בפני מי שמסיים תואר. לגמרי. אני הייתי בתחום ההייטק. במחלקת ההייטק למדתי את כל השפה שבהייטק. אם זה כדי להיכנס לתחום הזה, אתה צריך לדעת שפות פיתוח, צריך לדעת סוגים שונים של תפקידים שאין אותם בתחומים אחרים. אז שם בעצם זה היה... למי היית ממליצה ככה להגיע לתחום הזה, לפנות לתחום הזה? לאנשים עם המון סבלנות, אכלה. אנשים שרוצים, אתה יודע, סבלנות לאנשים אנשים אחרים, כן. לגמרי. אוקיי. אנשים עם אינטואיציה, אבל זה כבר... תענוג. מה נאחל לך להמשך? המון בהצלחה. בהצלחה, קרין, תודה. תודה. יפה, השעה מאוחרת.